אני שמח לבשר לך כי ועדת השיפוט בחרה בך כזוכה בקטגוריית הפרס למשוררים בראשית דרכם לשנת 2018, המזכה אותך במענק בסך 20,000 ש"ח. על החתום, משרד התרבות. זה הזוי. אח שלי, ספר בחינם, אח שלי, ספר בחינם. קח ספר בחינם, מתנה. צריך לחנך היום את הדור הזה לקרוא, זה מה שקורה. יש יותר כותבים מקוראים. אני קיבלתי מימון על הספר הזה, אז אני רוצה לסגור את המחזוריות הזאת, בואו נדפוק להם גאטס פלן. אני רוצה להביא לכם במתנה את הספר שלי. זה מתנה, אתה צריך לשלם. לא, זה לא, יש תגמיתו, כן? די משוכנע שאני בין המשוררים שעשו הכי הרבה סקסנים ורוק'נ'רול ב-20 שנה האחרונות, לפחות בישראל. זה הספר שלי, קחו מתנה. תקרא, תצליח. אני שם לך את זה כאן, אוקיי? תשמור על עצמך. קח מתנה, קח מתנה, קחי מתנה, ואתה תיקח מתנה. השירה שלך זה תועבה, לא? תועבה לציבור ולנפש. כן? פה זה האסיד האחרון שלי, זה השם של השיר שמתאר את הפעם האחרונה שלקחתי LSD. אהבה מעושנת. שיר של שורה שאני מדמה בחורה לשחטה. נו, תראה, מה אומר השיר? הלוואי והאור שלך היה נייר הגלגול שלי. אפשר לאכול? כן? כן, יס. איפה את יודעת? סליחה, אופ. אה, איוס. יצא לי בטעות, אמרתי לה, מה, מאיפה? לא נעים לי, פדיחה. חדש לי, בקיצור, אני לא מכיר את זה. זה מוזר. אני גם משורר, זה לא שחקן או מוזיקאי שאתה בפרונט כל הזמן. שירתי על חטפים. איכשהו, כן. אני אמיר סומר, בן 26, חי ברחוב אלנבי בתל אביב. אחר הספרים הכי אגדי. משורר. אתה מתפרנס משירה? משירה, מלהוציא ספרים לאחרים ולערוך אותם, ומלתקלט. טוסי קיפסטרי, המכנסיים מעל הפופיק, הטקסטורה האגסית, הווייב, מתריס. פה יש גם את הספר החדש שלי, גם את הספר הישן שלי. בין מאיר אריאל למרלין מונרו. אני הכי פיס אנד לאב. היי, אני, מה קורה? טוב. יאמן. בסוף אני איש של העם, אני אומר לך. בסוף אני... אתה לא סתם המשורר. גלים של LSD. הצבעים הם הפלטה הנוזלית של סלוודור דלי. ביער של אנטנות אתה לא קולט כלום, ביער של אנטנות אני לא קולט כלום. אסיד ערב. ובחורה הזאת מאיראן, בגלל הביטמייקרית. בתקופת הרוק'נ'רול שלי עשיתי הרבה שטויות. עברתי קיץ חולני לאללה שבו מתו כמה חברים שלי, הרוב מהתאבדויות, ויש גם ממנת יתר. באתם בתקופת הפופ שלי, והיום אני שואף לבריאות ולחיוביות ולהיות כמה שיותר peace and love ונעים הליכות. אז ככל שהזמן עובר, אני סוטה ימינה גם נראה לי פוליטית. וואלה, איפשהו אני מתחיל אפילו להעריך את הליכוד. ואני יודע שזה מוזר, מישהו שבגנים שלו גם ערבי. בגלל שזכית בפרס. כן. את האמת שקטן לא. מה זה ערב בנושא שיגעון? ערב בנושא שיגעון, כן. אנחנו באנו להפיץ אור וחיוביות, כמה שניתן, וגוד וייבס, גם אם זה נושא מאוד אפל, ונסות לעשות עוד דקונסטרוקציה. יש לי מושג מה אתם יכולים לעשות, אני רוצה. אתה יודע בעניין, אני כמוך. אתה יודע בדיוק מה אתה הולך לעשות? לא. אתה מקריא שיר שלך? כן. אני יודע שהוא מקריא שיר שלך, זהו. אני הולך לעשות את זה איתו. כל מה שרציתי היה להיות שם, כל מה שרציתי היה להיות שם, נם בין הערבה בוכייה ללבלוב השושנה. בוא נגיד שכל הדברים שלא אמורים לזכות היום במדינת ישראל, יש בתוך הספר הזה שזכה. זאת אומרת, אם אני זכיתי, אז זה אומר שגם קורים דברים טובים בתוך כל המערכת המוזרה והביזארית. זה נכון, ממה. אני חולה במחלה שקוראים לה נפש.